מונים. מחבק את האנדרדוגים. לגמרי. תודה רבה. תודה לכם. אמיר. כן. אתה צריך לנמק את מה שקורה כאן ברבע שעה האחרונה. כן. כי עד עכשיו התעלמנו בהצלחה, אבל הגיע הרגע. אני מנסה לפני לנמק קודם כל להסביר. אז... אמיר פורט בעל קונדיטוריה בבני ברק. עכשיו תסביר. ביסקוטי. ביסקוטי, כן. אנחנו לקחנו בעצם את הרוגלח שהוא סוג של קורסון יהודי כביכול, שמקורו בעצם במזרח אירופה, שנים על גבי שנים, שהוא אחד המאפים הישראלים הכי מחוברים לכולנו. ולקחנו אותם, כמובן, רוגלח שהם על בסיס חמאה ומאוד מאוד איכותיים. אכן מחוברים לכולנו, יש לי כמה כאלה פה. כן. אני חושב שגם לי. ולקחנו אותם, ואמרנו שמעבר לרוגלח הקלאסי של השוקולד, שגם אותו עשינו עם גנש שוקולד חלב מאוד מיוחד כזה, שהוא עשיר וכולו. העזתם להכניס תרד לרוגלח. אז זהו. אני חושבת שהרבנות הראשית שעשתה כל כך הרבה רעש בלארגן את הבורקסים מחדש, לא הייתה עוברת אני חושב שהיא הייתה מאשרת, כי נתנו לכל אחד איזה סממן מלמעלה, אז לא היה כל כך בעיה. איך אני יודעת מה המלוח כאן? אז זהו. אז בואו נתחיל, אלה המלוחים, ואני אתחיל דווקא מהמתוקים. שחוץ מהשוקולד האיכותי, הלכנו פה על רוגלח במילוי של מלית פרק ותפוחים שעשינו, עם גרעיני פרק למעלה. הלכנו עם רוגלח במילוי של קרם שקדים ומרציפן. טוב, זה הולך נהדר. כן, ממש. זה השוש, שזה רוגלח של גבינה מתוקה עם דובדבני המרנה. ממש פריץ של דובדבנים אצל? ממש חתיכות של דובדבנים בפנים, שגם כל הקטע של הרוגלח זה המילוי שאתה רק נותן ביס וכל הבצק מלא במילוי, עם קרמבל פריך מלמעלה, שאלה במתוקים בעצם. אז כדאי ללעוס בפה סגור, כי זה משפריץ. או מקסימום לקחת מפית וכל שניה לנגב. זה נכון. והלכנו על רוגלח, מתוק של... יש לו איזה קטע אמריקאי של חמת בוטנים וריבה, שהוא משהו מאוד מאוד מיוחד, עם טעם מאוד מאוד טעים. בקו של המלוחים, הלכנו על רוגלח אחד, שממולא בעצם בתרד וגבינת פטה כבשים, והלכנו רוגלח פיצה, של עגבניות זיתים, בזיליקום ואורגנו. טוב, חברים, באיזה צלחת להעביר אליכם? מה, אתם במלוח או במתוק? אני במלוח לגמרי. כן, אביב, תהנה, כי בגאדג'טים לא נותנים לכם רוגלח. יש לי כבר רעיון לניסוי עם הרוגלח האלה, אבל זה... חבל איך שהריח דרך הטלוויזיה לא יכול לעבור, כי אני נורא, אפילו אני נורא... החיוכים שלנו עוברים, זה מספיק. כן. טוב, אז מיד נזלול, עד כאן להבוקר אחרינו נתיבי איילון עם אילון בן יוסף. תוכלו להמשיך לבקר אותנו בכתובת המייל שכאן. מיד תעלה על המסך. שבת שלום, דובי, סוף שבוע רגוע. שבת נהדרת. אורלי וגיא, יהיו כאן ביום ראשון.